I didn't know what day it was when you walked into the room. I said hello unnoticed. You said goodbye too soon. Breezing through the clientele, spinning yarns that were so lyrical. I really must confess right here, the attraction was purely physical. I took all those habits of yours that in the beginning were hard to accept. Your fashion sense, beards, lip prints, I put down to experience. The big bosom lady with a Dutch accent who tried to change my point of view. Her ad-lib lines were well rehearsed, but my heart cried out for you. You're in my heart, you're in my soul. You'll be my breath should I grow old. You are my lover, you're my best friend. You're in my soul. וואו, אני לא מאמינה מה עשו לך פה. התאורה פה יותר טובה? טוב, אז תעברי לשם, תעשי לי טובה. שלום. למה באתם? משה בן 70, עושים לו סרטון, צריך מישהו שעושה לו פדיחות. אנחנו פה. אני הכרתי את משה בשנת 78, הייתי חיילת. משה היה בדיוק אחרי צבא, ושכר דירה בנס ציונה עם חבר. משה כמובן נדלק, ומאז הכל היסטוריה. ההיכרות התחילה ב-1972 עם גיוס לנחל בשנת 73. אנחנו היינו צוות לכל אורך השנים בנחל בחקלאות, בקיבוץ ראש הנקרה ובהאחזות מורג. פעם ראשונה שפגשתי את משה, אני והדר היינו ממש בתחילת הקשר, אז הקפצתי אותה וחיכיתי בחוץ. אני מכיר טיפה את ורדה ומשה, ואין מצב שמישהו יחכה בחוץ. אז בוא, תכניסי אותו פנימה. אני מתיישב, וורדה באירוח מרוקאי, מוציאה שקדים ואגוזים והכל. ואז משה התחיל לעשות לי את השאלון שלו, של מה אתה עושה, איפה היית בצבא, מה עשית, נכנסנו ממש לעובי הקורה. משה גידל 3 נסיכות, ואז באמצע שנות ה-90, סדנדלי, אני הופעתי. פתאום היה לו בן, והיה נחמד, היינו עושים קצת האבקות, מתקנים את המכוניות ביחד, היה חיים משוגעים. משה בשבילי הוא הדוד הכי מצחיק שיש. 2 מילים יש להגיד על מוישלה, מילה אחת, אחלה. 2 מילים, חבר טוב. מפה אתה יכול להגיד, דבר חופשי. פותר כל בעיה, תמיד עונה בכן, גם היום. אבא טוב. שטותניק, בקטע הכי טוב שיש. משה בשבילי הוא הפרטנר במפגשים המשפחתיים, להתפגר, לרקוד ולעשות שטויות. סבא בשבילי וגיבור. מוישלה בשבילי הוא חבר ילדות ביחד המון שנים. פיטר פן הנצחי. הבעל של אחותי, שאת צריכה להתחנף אליו כדי שיתנהג אליה יפה. הוא אח הקטן. הוא הבוגר האחראי במשפחה, והוא המצחיק במשפחה. חבר שאפשר לסמוך עליו ב100%. בשבילי הוא אח, ולא הייתי יכולה לבקש אח יותר טוב. הוא בן דוד, הוא בן אדם שהלב שלו במקום הנכון. אני חושבת שתמיד חשבתי שאם הוא לא יהיה מתישהו בשבילי, זה ישבור אותי, שקיבלתי כל כך הרבה ממנו. שאני אשרוד, כאילו. אני אוהבת במשה את הרוח שטות, ואת זה שהוא דוד דואג, ותמיד כיף איתו, והוא תמיד מארח מכל הלב, ואין על דוד משה, פתחת. מה, באמת, כל החיים עם משה מצחיקים. כל הזמן אנחנו צוחקים, על כל דבר. האמת שמאז שהוא יצא לפנסיה נפתח אצלו משהו, המקום הזה של החדשנות, וכל הזמן להמציא את עצמו מחדש, ולהתעסק בדברים, והעבודה עם הידיים. זה קודם כל החיוך שלו.
לו חיוך שווה לב. שיש בו הכל, הוא יכול להיות רציני ולדעת כזה מה להגיד ומה לעשות, והוא יכול גם להיות הכי מצחיק שיש והכי שטותניק. יש בו את שני העולמות האלה. את הרוח הצעירה, את האנרגיה הבלתי נגמרת שלו, ואת זה שתמיד כיף איתו. אני אוהב שהוא מצחיק אותי ואת ראם, ואותי, אבל גם את חום. את החברות הטובה, את רוחב הלב. אני אוהבת את הבן זוג שהוא לבד, כל כך בן זוג תומך ואוהב, עוזר בבית. שמחת החיים שלו, טוב ליבו והשקט. כיף לי לשחק איתו פינג פונג, הוא מצחיק, כיף לעשות איתו שטויות, כיף לרקוד איתו. שהוא יצירתי, שהוא מכניס אורחים. כן, הוא חברי. את הכלילות שלו. אני אוהבת את השמחת חיים שלו, את המשפחתיות. תמיד היה אכפת לי, תמיד הוא היה שם בשבילי, תמיד עוזר. ידעתי שאם הוא בא לסביבה, הכל בסדר. הוא לארג'י לחברים. יום אחד יצאנו לבלות, אמרנו לו, תשמע, משה, יורד גשם. הוציא את הראש, הסתכל, אמר, עזוב, דננים של דרווינים. הייתי אומר שהתכונה שמגדירה את מוישלה זה רוחב לב בעיקר. הוא רוצה שכולם יהיו מבסוטים כל הזמן. מי שחסר לו משהו, הוא רוצה להשלים לו, שיהיה מבסוט. הוא קליל מאוד. אופטימיות. אף פעם לא ראיתי אותו לא שמח, לא מרוצה. קצת הערק, קצת, והבלגן מתחיל. הקוטביות של להיות רציני ועקשן מאוד כשהוא נכנס לאיזשהו משהו, לבין הצד השני של השטותניק, הכי קליל ויותר גרוע מהילדים לפעמים. מידות ראש. כן, מידות ראש וריקודים ועולה על שולחנות ורוקד, ומצד שני, בדיוק, נכנס לאיזשהו... הוא הרבה פעמים נכנס לעקשנות. רצינות, עקביות, מאוד מחושב. הוא מתקן כל מיני דברים. זו תכונה טובה. אני אוהב סבא שמגניב. זורם, הולכים בו, שותים בו, לא, יאללה, הכל כזה. לקח את הדברים בקלות. הייתי גם אומרת, הוא זורם. יש לו סדר יום מאוד מאוד ברור, הוא דובק בו לא משנה איפה, כמה ולמה. הוא אדם שמח, הוא אוהב את החיים, הוא אוהב, איך אומרים, יש לו המון אנרגיה טובה, הוא תמיד בעי. הזיכרון שחרוט לי משהו שלנו זה כשעמדתי ללדת את מורן, הוא היה במילואים בכרם שלום, הייתי מאוד לחוצה ואי אפשר היה להתקשר כמובן, לא היו טלפונים, ואימא שלי לקחה אותי לבית חולים והייתי בחדר לידה ופתאום נפתחה הדלת והוא נכנס עם המדים ועם הנשק, וזה היה לי בשבילי רגע של אושר. כל הלימודים, עשינו הרבה דברים ביחד, בנינו הרבה דברים ביחד, ניגרנו הרבה. בהגשות הייתי צריכה להגיע עם כל הציוד והיה תולה איתי את ההגשות. והייתי כועסת עליו שהוא לא עושה את הכל שצריך. הוא היה ילד שובב, הוא אהב כל דבר שהוא מבקש צריך לתת לו. רצה לנגן, קניתי לו קורדיון, ויש לו אותו עד עכשיו. הוא שומר עליו, בטח. היה לנו קטע של מוצאי שבת, נס ציונה הייתה אז מושבה קטנה, היה כביש אחד. הכביש הראשי, כל אחד היה מגיע עם 10-15 אגורות, חצי מנה פלאפל, גזוז, אחרי התנועה יושבים שם עם החולצות הכחולות והשרוכים האדומים, וסבבה כזה. אפשר להגיד שהיינו בשנות ה-80 ביחד בנואבה. עם רכב בלי מזגן. עם הרנו 5, והגענו לשם, ובילינו. אנחנו בקיבוץ ראש הנקרה, שנינו פלאחים עובדי אדמה, 1975, אנחנו על הגבול, מאבדים את האדמה בשדות של קיבוץ ראש הנקרה. בקצה החלקה יש באדי, הולך אליי ברגל, והוא רואה בן אדם עם ראש שמוט, פול גז, המון רעש מהטרקטור, אני פשוט מאוד נרדמתי. הוא היה בטוח שזהו זה, הוא מצא גופה שם. שכחת פרט חשוב. מה? בורסה. עד שעה 11, אין לנו מחשב, היה מחשב אחד. נכון, היה מחשב. ועד ICQ וזה, ולא נתן לנו. מה מרוויח? טירוף בבית, בלגן. היה נגיד טיול שהלכנו לאיזה מערה. כן, כן, היינו במערה, וכולם נכנסו. רק מה קרה? בסוף היה לפני זה גשם, והיה חסום בבוץ, אין לצאת. אין לצאת מהמערה, יש גם סרטון של זה. אז כולם זחלו חזרה. הוא אוהב לעשות דבש, חלק מהדברים שהוא מתמחה בהם. והוא חזר פעם אחת שהוא הביא כוורות מאיזה מקום אחר שהם היו. אמר לי, בוא תעזור לי להוריד אותם. פלוס מינוס 40 קילו. סבבה, עכשיו אתה פותח את הבגז של האוטו, את התא הזה, ודבורים בתוך האוטו, עכשיו אתה אמור לבוא,
לקח את הכוורת, ובפנים יש לו, טוב, תביא איזה מסכה, כפפות, משהו. לא צריך, תיקח את זה ככה. אני מרים את הכוורת, מרגיש את המשקל, וכנראה שבהרמה תפסתי איזה דבורה באצבע. אני יוצא מהאוטו, היא הביאה לי עקיצה בזרת, שמתי צעקה, היא עקצה אותי, עכשיו אני 40 קילו כוורת עליי. ושמש משה צועק לי, לא להפיל את הכוורת! לא להפיל את הכוורת! אני לא אבל עקצה אותי, לא להפיל את הכוורת! כל מה שבא אותך זה הכוורת. בניו יורק הייתי לבד. זה היה ערב ראש השנה או משהו, והתקשרתי למשפחה וכולם היו ביחד, ואבא דיבר איתי, ובסוף הוא כזה אמר לי, טוב, ביי, אני אוהב אותך. זה לא משהו ששמעתי בכל יום, או גם לא כאילו באופן רציף, אז זה היה כזה רגע. תמיד שמח. זה היה נראה לי המוטיב שלו. נכון. רציני בעבודה, איך שהוא מגיע הביתה, מוריד את המסכה, הכי שמח שיש. כל שישי הולכים לשדה ועושים סיבוב עם האוטו, מגיעים לכוורות. בשדה הוא היה נותן לנו לנהוג הייתי נוהגת על הפז'ו, לבד. יש לי כאילו מיליון חוויות איתו, שכולם מסתכלים, מדברים ככה, מה קורה? מה אתה? רק איתו אני יכולה לדבר ככה. יש לנו עושים חרשים. משה. נכון. מי זאת האישה? אתה עושה את הסרטון שתדע. אתה יודע מה עצוב? שיט. הוא לא דומע. הם עוצרים ברכב, הוא דומע. מה אתה? רגעים שמחים זה, אני חושבת שהלידות כמובן של הבנות, למרות שהוא רצה בן באיזשהו שלב, אבל הוא לא קיבל. החתולה של הבת שלו, ראיתי אותו כזה במצב, אבל זה טבעי, זה טבעי. פה הוא עצר שנייה, הלאה. אני זוכרת שנולדה ענבל, הבת שלי השנייה, היא הייתה בוכה רצוף, ואני זוכרת שהם באו אלינו, ואני זוכרת את משה ניגש למיטה של התינוק, שזה לא אופייני לו כל כך, והוא ניסה גם להרגיע אותי, והוא אמר, וואו, תראי, זה יפה היא, זה יהיה טוב, ואל תדאגי, וזה לא משהו שאופייני לו. הדבר החשוב שלמדתי ממשה זה תחיה את הרגע ותעבור הלאה. מה שלמדתי ממנו זה לאכול סטייקים. אנחנו נהנים ביחד לאכול בשר טוב. בלי תמיד אומר לי, החלום שלי להיות כמו משה וורדה. הוא יראה את זה גם. כאילו, אתה יודע, ערב משפחה למופת, ילדות טובות, כאילו, בית כזה חם, תמיד שמח. כאילו, זה משהו שהוא הנחיל. למדתי מסבא צחוקים, ליהנות, לשחק פינג-פונג. משפחה זה הדבר הכי חשוב שיש. אולי למדנו את זה אחד מהשני. הרצינות כל הזמן, זו הייתה העבודה בראש מעייניו, דבר שלימד אותי גם רצינות ואחריות מאוד גדולה הייתה לו. אני יודע מה לא הצלחתי בריקודי עם. בוא נגיד ואלי כהן. חצ'בי גוטמן, אני ואלי כהן היינו יותר, אבל הוא היה בעניינים, כן. היה חוזר ב5, נשכב על הספה, יש רעש בבית, בלאגן זה, שם את השמיכה על הראש ומתנתק. אני מאחלת לו שיהיה בריא עד סוף החיים, ושיהיה מוסר עם אשתו ועם הילדים שלו והנכדים שלו והנינים שיבואו לו גם. שימשיך כמו שהוא, עם הלב במקום הנכון והראש במקום הנכון. נמשיך להיות ביחד עוד הרבה שנים, נגדיל את המשפחה שלנו כמה שאפשר, ונזכה לבריאות. נהיה מאושרים. שימשיך כמו שהוא עוד הרבה שנים, שייסע לטייל, שיבלה, והגיל זה רק מספר, זה שום דבר מעבר לזה. שיהיו מלא ארנבים, כאילו בגלגול הקודם היה ארנב. שבעוד 10 שנים נעשה עוד פעם. סבא, יום הולדת שמח, אני אוהב אותך, שיהיה לך הרבה מתנות. שתמיד תחייך. שהוא ירגיש טוב ושירווה נחת מהילדים שלו. אני חושב שאם הוא ימשיך כמו שהוא, יהיה לו טוב מאוד. המשך הנאה מהמשפחה המקסימה שלו. המון בריאות ואושר, זה הדבר הכי חשוב. שיהיה תמיד איתנו וככה ייקח חלק עם כולנו, איתנו ועם הילדים בכל סיטואציה ומצב. אני מאחלת לו שתמיד יהיה עסוק
וימצא את עצמו. שניפגש הרבה, שיהיה אחד הכוח לרקוד ולנצח אותי בריקודים. שימשיך להיות צעיר לנצח, שיהיה מאושר, בריא, שרק נחת מכל הנכדים והילדות וכמשפחה המהממת שלו. ימשיך להישאר הוא, עם האנרגיה והשטותניקיות, ולהיות סבא טוב ואבא טוב, ופשוט להיות נוכח בחיים שלנו. שיטרוף את העולם, שיהנה. ואף אני אוהבת אותך. מושיקו! סבא, אני מאחלת לך אושר ושמחה ואת כל הטוב שבעולם. שתמשיך להיות מי שאתה, מצחיק, תומך ועוזר. אוהבת, מיקה. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה, ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה. רק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר, לחיות היום. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר, לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה, ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה, ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר, לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל.